הקיץ בפתח, החמסין כבר כאן, והממטרות פועלות במלוא המרץ. אך יש כאלו, לא כל כך רחוק מכאן, שעבורם העונה היבשה משמעותה מחסור יומיומי במים. עדיק מתייבשת, הכתבה המרכזית. במרחק חצי שעת נסיעה מהמזרקות של תל אביב, ו-300 מטר מהתנחלויות פורחות, קהילות פלסטיניות כפריות נאלצות לחסוך כל טיפת מים. הגישה שלהן אל מקורות המים הטבעיים מוגבלת על ידי ישראל, כך שמקור המים העיקרי העומד לרשותן הוא ההקצאה של מקורות, חברת המים הלאומית. כל בן אדם כמעט 23 ליטר ביום. 23 ליטר זה כאילו, אם אני צריך להיכנס לשירותים פעמיים או שלושה ביום, זה עושה לי כבר נזק. כאילו אם יש לי שלשול אני בבעיה רצינית. כשאני בוטח את המים, אני בוטח אותה ככה. על פי ה-WHO, ארגון הבריאות של האום, כמות המים המינימלית הנדרשת עבור כל אדם היא 100 ליטר ליום. בישראל, ממוצע צריכת המים היומית לאדם עומד על 242 ליטר, פי 10 ממה שמוקצה לתושבי הכפר עדיק. כאילו שעומדים ושנתקלח, אני ממלא כאילו את הדלי הזה במים החמים, ושם אותו פה על ידי, ואני יושב פה, ואני מתחיל להוציא ולשפוך על עצמי. המים שאנחנו מעבירים להם פרופורציונליים, לכמות האוכלוסייה. אין להם מחסור אמיתי במים. יש להם ניהול כושל של משק המים. בישראל האזרחים משלמים עבור צנרת, עבור השבת מים, עבור ביוב. אנחנו מצפים מן הרשות הפלסטינאית שתנקוט בצעדים האלה כלפי אזרחיה. הפלסטינים דוחים את הטענות על ניהול כושל ומסבירים שישראל סירסה על פני שנים את יכולתה של הרשות הפלסטינית למשול ולנהל משק מים עצמאי. If you want to do good planning, you have to be free. The government, in any country, to do good planning, they have to be independent. They have to be free. Suppose we don't have incubation, and I wish that will be soon, we can easily dig wells and distribute the water where it is needed. But now we cannot dig wells wherever we want. בארות רבים אשר שימשו קהילות פלסטיניות לפני 1967 נסגרו על ידי המנהל האזרחי ועל ידי כוחות הביטחון. לפני 60 שנה באו אנשים וחפרו את זה. כשיצא מים בא כיבוש וסגר לנו ואמר לנו אסור לכם להשתמש בזה. בתוך הכפר שלנו, באמצע הכפר שלנו, אסור לנו להשתמש. ואמרו, מישהו יתקרב לשם, אז נשים אותו בבית סוהר. אחת הבעיות שיש לנו עם הפלסטינאים, שהם עושים קידוחים פיראטיים, על ידי זה הם גורמים לשאיבת יתר של המים, שאיבת יתר גורמת להמלחת האקוויפר, והדבר הזה פוגע ביהודים ובפלסטינאים כאחד, כי למעשה למים אין גבולות ו... הפגיעה היא במים של כולם. כל ניסיון של הפלסטינים לפתח מקור מים חייב ללכת דרך ועדת המים המשותפת, שהוקמה מכוח הסכמי הביניים ב-1995, שבא לישראל יש זכות וטו. וישראל מגבילה את הפלסטינים בכל האפשרויות לפתח מקורות מים, וגורמת להם לחיות במצב של כמעט משבר תמידי של מצוקת מים באזורים גדולים של הגדה המערבית. תקביר! מצוקת המים ועול הכיבוש הניעו גם את תושבי עדיק לצאת ולהפגין. בינתיים, אשרף נערך לעוד קיץ יבש, עם מכסת מים שעבור כל אחד מאיתנו היא בלתי נתפסת. עדיק הוא כפר אחד מיני רבים בגדה המערבית, אשר סובלים ממצוקת מים. מעט לפני פרסום הכתבה יצר חסן, מנהל מחלקת המים בעדיק, בעזרת ארגון מחסום וואץ', קשר ישיר עם חברת מקורות, והובטח לו שהקצאות המים לכפר יגדלו. נמשיך לעקוב ולבדוק האם ההבטחה תמומש.